הכוכבים. רציתם לגעת בכוכבים ונשארתם לתתה את האבק, לתתה את האבק? כל השאלות והתשובות. ריאליטי, אמיתי? שלום לכם, יום רביעי, כמעט שש בערב, אתם עליו הכוכבים, אני גל וגם עדי כאן, עדי, מה העניינים? מצוין, גל, מה שלומך? בסדר גמור, אז את שומעת, היום אנחנו ננסה קצת להבין מה מושך אותנו כל כך לצפות בתוכניות ריאליטי ולמה הן כל כך פופולריות. גל, את יודעת שתוכנית הריאליטי הראשונה בישראל הייתה באינטרנט בכלל? וואלה, האמת שלא, לא ידעתי. כן, זה היה מיזם של פורטל האינטרנט נטקינג, שנקרא Anyone Home, והיא שודרה דרך האינטרנט בלבד. התוכנית כללה חמישה צעירים וצעירות שגרו ביחד בווילה מפוארת בסביון, בה הם חיו והתכתבו עם גולשי האתר שצופים בהם. באמת? ומה היה שם? תוכנית הריאליטי הראשונה ששודרה בפריים-טיים בטלוויזיה בישראל, הייתה חפרפרת שהנחה איתי אנגל, באמת okay. שהיא הייתה די כישלון. וואלה, למה? טוענים שבגלל האופן שבו הפורמט נבנה, שלא אפשר לצופים להזדהות רגשית עם המתמודדים בתור גיבורים. טוב, אבל אחרי זה כבר התחילו כל התוכניות האהובות והמקורות, כמו כוכב נולד, האח הגדול, המרוץ למיליון, כל התוכניות מוזיקה, תוכניות בישול, והיפה והחנון, וכל מיני, באמת, עוד הרבה תוכניות שהן כן אהובות. נכון. אז למה בעצם אנחנו נמשכים לז'אנר הזה של הריאליטי גל? למה הוא פופולרי כל כך? תראי, אני חושבת שאפשר להגיד שזה תכלס זה בגלל המטרה, זה תוכנית בידור. אנשים רוצים לברוח מהמציאות, לראות משהו קליל, בלי העומק, לא לחשב יותר מדי, ותוכניות ריאליטי נראה לי עונה בדיוק על הצורך הזה. ואני חושבת שמה שמושך אותנו עוד לצפות בהן זה יצר הסקרנות שלנו. אנחנו רואים את הדמויות שעל המסך, לומדים להכיר אותן מפרק לפרק יותר ויותר, מזדהים איתן, מסתקרנים לראות מה מתפתח איתן במהלך התוכנית, לראות איך הן מתנהלות, איך הן מתנהגות בחיי היום-יום שלהם. זה בעצם המהות של תוכניות ריאליטי, להציג לנו את המציאות כפי שהיא. אני די מסכימה איתך, זה באמת המהות של התוכנית. אבל השאלה אם בפועל זה קורה, כי תכלס, כאילו ידוע שהתוכניות האלה הן לא לגמרי מציאות. יש במאי שדואג שהדמויות יתנהגו איך שהן מתנהגות, ויש דברים שעושים כדי שימשכו את הצופים, ולא יודעת, התכלס זורחים את זה ככה שבאמת הצופים ירצו לצפות בזה, ושהתוכנית תהיה מלאה במתח ועניין מצד הצופה, וכמובן שיש את העניין של הליהוק, שהוא חלק בלתי נפרד, יש מין כזה סוג קבוע של אנשים שתמיד חייבים להיות בכל תוכנית. נכון, אבל תכל'ס זה מה שמביא את הרייטינג, הדמויות המצחיקות, העמך, האנשים הפשוטים, הם שעושים את העניין בסופו של דבר, ובדרך כלל הם גם האנשים האהובים יותר ואלה שמדברים עליהם יותר. את יודעת מה תמיד מדהים אותי? איך האנשים לא נגמרים? כאילו כל שנה עולה עוד ועוד תוכנית של כישרונות, או לא יודעת, והתורים לאודישנים פשוט לא נגמרים, ואני שואל את עצמי, וואי, כאילו מתי גמרו התוכניות? ותכל'ס מה שקורה זה בדיוק ההפך. יש יותר מודעות, יש יותר אנשים שמגיעים. השאלה אם זה באמת פותח להם את הדלת לחלום או שהם מגיעים כדי להתפרסם לרגע. הרבה אנשים מגיעים לתוכניות ריאליטי רק כדי להתפרסם. בסופו של דבר לא שומעים על רובם, למרות שיש אנשים שכן מצליחים וכן זוכרים אותם. בינינו השאלה כמה הסיפור שלהם מרגש. כי הרבה פעמים מה שקובע זה הסיפור שלהם ולא אם הם באמת שרים טוב או שיש להם כישרון. אבל יחד עם זאת גם צריך להגיד שבכל זאת יש את אלה שכן יש להם כישרון והם עדיין בתודעה נכון. שלנו. מסכימה. כמו אלירז שדה למשל שמגיש תוכנית רדיו, הראל סקאט ושירי מימון שבעצמם התחילו בתוכניות ריאליטי נכון. ועכשיו שופטים. כמו נינט, שאולי התפרסמה והכי מוכרת מכולם. אם כבר הזכרת את נינט, שעכשיו גם לא יורדת מהכותרות, כי היא ילדה בת, אז נכון. מזל טוב נינט, אם את שומעת אותנו. אז איך אפשר לדבר על ריאליטי באמת בלי להיזכר בגמר הזה בניצנים לפני 11 שנה, שנראה לי ששם התחיל כל שיגעון הריאליטי. לגמרי. אז בואו נשמע את נינט בים של דמעות. תהנו. טוב, עד עכשיו שמעתם אותנו, עכשיו בואו נשמע מה התוכניות האהובות עליכן ולמה.
יצאנו לשאול בקמפוס מהי סדרת הריאליטי האהובה עליכם ולמה. אני הכי אוהבת את המרוץ למיליון. כי זה הכי פחות ממוסחר. כי זה כיף לראות את ההתמודדות של האנשים עם המשימות. המרוץ למיליון כי זה מצחיק אותי. יש שם חתיכים. אני לא צופה בתוכניות ריאליטי. אני הכי אוהבת האח הגדול. מאסטר שף. כי אני מאוד אוהבת בישול ואוכל ולראות אנשים מבשלים. וזה מעורר תיאבון. אין לי כל כך מה לעשות בשעות האלה. אני צופה באח הגדול לפעמים. מסקרן אותי לראות איך הם חיים בתוך הבית. מראה את החיים האמיתיים בתכלס. כי זה טרשי. אני רואה דה וויס כי זה מעניין, מגניב. לפעמים אני מוצאת עצמי בבית, מסתכל על מטבחי הגיהנום וכיכובו של גורדון רמזי, כי אני פשוט אוהב אוכל. אני רואה אח הגדול כי אני אוהבת לראות את החיים של כולם מתנהלים בתוך הבית. אני אוהב את הזמנים. אז עכשיו אנחנו נשמע את השיר שככה, כבר התחלנו לשמוע של עוד איזה יוצאת ריאליטי, רוני דלומי, עם ככלות הכל והתמונה. נמצאת איתנו כאן אור, שיצא ככה לטייל באוניברסיטה ובדקה עם הסטודנטים שלנו מה היחס שלהם לגבי תוכניות הריאליטי. אור, מה הבאת לנו? אז ככה, אני עברתי בין בניין לבניין, מכיתה לכיתה באוניברסיטת אריאל, ורציתי לבדוק באמת באיזה מידה אתם צופים בתוכניות ריאליטי. עם החיים העמוסים של הסטודנטים, אני בטוחה שהם לא מקדישים לזה הרבה זמן. אז זהו, ש60% מהסטודנטים ענו כי הם צופים בקביעות בריאליטי, כמעט כל ערב. וואלה, תכלס מפתיע אותי. את רוצה להגיד לי שעם כל המעמסה המטורפת של הלימודים, הם מוצאים זמן לשבת מול הטלוויזיה ועוד להקדיש את זה לתוכניות ריאליטי? גם אותי זה הפתיע גל, אבל אי אפשר להתווכח עם נתונים. עובדה זאת עובדה. לא פלא שהרייטינג של התוכניות האלה כל כך גבוה. מה, לאור? השאלה השנייה שממש עניינה אותי לשאול הייתה באיזה מהתוכניות הם הכי אוהבים לצפות. נו, ומה היו האופציות? היה את האח הגדול, המרוץ למיליון, היפה והחנון, הכוכב הבא. בטוח האח הגדול מוביל. בטוח. יפה, האח הגדול באמת נמצא בראש הרשימה. ההתמכרות של הצופים לתוכנית הזאת היא פשוט מטורפת. השאלה הבאה ששאלתי היא, האם הם פעילים בהצבעות למתמודדים? תכלס, אני לא אתפלא אם הרוב אמרו שכן. אז זהו, מסתבר שהרבה מהסטודנטים שצופים בתוכניות אמרו שהם נהנים לצפות, אבל הם לא משתתפים פעילים בהצבעות. מה? באמת? באמת, באמת. השאלה הבאה הייתה, באיזה מידה הם מאמינים שהתוכנית באמת משקפת את המציאות? בתחילת התוכנית, אני וגל באמת טעינו עד כמה מה שאנחנו רואים על המסך הוא המציאות או התערבות של ההפקה. אז פה התשובות בין הסטודנטים היו קצת חלוקות. 55% מהסטודנטים ענו שהם מאמינים בתואר של התוכנית, והרבה ענו שהם בכלל לא מאמינים. טוב, אור, תודה רבה שבאת אלינו. תודה, אור. ועכשיו בואו נשמע את השיר, Remember My Name. רציתם לגעת בכוכבים ונשארתם לטטא את האבק, לטטא את האבק? כל השאלות והתשובות. ריאליטי, אמיתי? אמיתי? עכשיו אנחנו רוצות לדבר עם מישהו שהשתתף בתוכנית ריאליטי ויכול לענות לנו בצורה הכי טובה שיש. אחי נתן מהעונה האחרונה של האח הגדול ומוזיקאי מתחיל. אחי, תכף נדבר על האלבום שבדרך, אבל קודם מה העניינים? בסדר גמור, ערב טוב, ברוך השם. ערב טוב אחי. איך החיים אחרי התוכנית? פתאום כולם מכירים אותך, עוצרים אותך ברחוב, תמונות, חתימות, בטח יש לך מלא מעריצות. איך התחושה להרגיש כל כך אהוב? האמת שזה תמיד נראה יותר זוהר מהצד, אבל זה בהתחלה ככה, כולם קופצים, כל אחד צריך להגיד את מה שיש לו להגיד, מקבלים הרבה אהבה, תמיכה, חיבוקים, מתחדשים כל מיני קשרים.
אבל בסך הכל זהו, חוזרים לשגרה, הכל בסדר. זהו, אז נכון, באמת כבר עוד מעט עברה חצי שנה מאז שיצאת מהבית, ומאז שהתוכנית הסתיימה, ואתה האמת די נשאר בכותרות, וזה נראה שאתה מצליח. הוצאת שני שירים מאוד מאוד יפים בדרך, ומיליון שאלות שאגב לא מפסיק להתנגן אצלי באוטו. השאלה שלי זה אם אתה חושב שאתה תצליח להישאר בכותרות ובתודעה, בזכות המוזיקה שלך, או שכאילו, אתה יודע, תעלם כמו אנשים שונים שיצאו מתוכניות ריאליטי. נראה לי שהדבר הראשון צריך לזכור זה שאני לא מפחד להיעלם. זה כאילו, כי ברגע שאתה מפחד להיעלם אתה עושה את כל הטעויות האפשריות בשביל להישאר בתודעה. אז בעצם אתה יותר בזכות המוזיקה. בטוח שהאח הגדול נתן דחיפה משמעותית. אבל אני סומך על הדרך המוזיקלית שלי, אני סומך על הקהל שימשיך להקשיב בצירים, כי הפידבקים שאני שומע עכשיו זה איזה כיף לשמוע את השיר, ולא איזה כיף לראות אותך בטלוויזיה, אז האמת שכן, השירים שלך, אני אישית מאוד מאוד אוהבת. גם אני בטוחה שתצליח במוזיקה, אין לי ספק. כיף לי מאוד, לשמוע. השיר השלישי הוא אותו, כאילו כבר בתנור, אני מקווה שאתה אוהב. עובד עליו עכשיו? איך קוראים לו? או שעוד אין שם? אני לא יכול לספר על זה, אבל מחכים, מפתיעים. אוקיי, מחכים. תשאיר אותנו במתח. אחי, אהבת לצפות בתוכנית לפני שנכנסת? ראית את העונות הקודמות? עונה ראשונה, שנייה, לא ממש. בשלישית כבר התחלתי להתעניין, והעונה שהייתה ממש לפנינו, אז לא רק שראיתי, גם הייתי כאילו צמוד עם פייבורית, אהבתי ממש את דור דמרי שהיה שם. אבל זהו, לא יותר מדי, לא בצורה אדוקה. אז את שומע, אחי, אנחנו ערכנו איזה סקר ככה באוניברסיטה שלנו, וגילינו שיש באמת באמת הרבה מאוד אנשים שאוהבים לצפות בריאליטי, אבל הם לא משתתפים בתוכניות כאלה, אז מה משך אותך ללכת לתוכנית? תלוי, אני חושב שהאנשים שהם כאילו, אני אגדיר אותם כמוני, שכל הזמן מחפשים את הריגושים ואת האקשן ודברים שסוחפים אותם ומביאים אותם לקצה ולהיות מאותגרים. אז יש פה בהחלט אתגר חברתי נורא גדול, שנורא מסקרן. אז נכנסת בעצם יותר בשביל האתגר, פחות בשביל הפרסום? זאת התחושה שלך? לא, מה פתאום? אני יש אקרנים, אני אגיד לך שלא. אני מת על הפרסום, ואני כיף לי שכולם מכירים, וכולם עכשיו יכולים לדעת מי אני, ומה אני יכול להביא, ואת הכישרונות שלי, זה קטע בלתי נפרד. אבל אם זה היה רק פרסום, כמו שיש הרבה ריאליטי שפשוט רק מתפרסם בלי לחקור אותך ולראות כאילו מה אתה מסוגל ואתגרים וכאלה, לא הייתי הולך. אז אתה לא מתחרט שנכנסת לתוכנית? ממש, לא היית עושה את זה שוב. כן, היית עושה את זה שוב? באהבה. איזה יופי. טוב, אחי, תודה רבה שהקדשת לנו מזמנך וששיתפת אותנו. שיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה. ועכשיו בואו נשמע את הסינגל החדש של אחי בדרך. טוב, אז זו התוכנית הגיעה לסיומה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה לאור על התחקיר, תודה לאחי כמובן על ראיון, תודה לאפרת המפיקה ולספיר הטכנאית. וכמובן, תודה לך, עדי. תודה לך, גל. אנחנו היינו עדי וגל ואנחנו עדיין, אנחנו ניפגש כאן גם בשבוע הבא, שיהיה לכם המשך ערב מקסים. ערב טוב, ביי. נוף מתחלף לאזור ה...